רציתי להתניע את הרכב, והרכב לא התניע. ביקשתי מבחור אחד שעבר ברחוב שיעזור לי. לא ידעתי מה זה מכסה מנוע, איך פותחים, מה זה מסבר, איך זה נראה, איך נראים כבלים, שום דבר כזה. ואז בעצם עלה לי בתור הזה רעיון, אמרתי, וואי, אולי אני אלך ללמוד את זה. כשתהילה חיפשה השכלה בתחום הרכב, היא הבינה שהקורס הכי קצר אורך 2 שנים. אז החליטה להרים את הכפפות. במקרה שלה, את מכסה המנוע. התחלתי לפתוח בלוג, היום הוא כבר אתר, שנקרא אוטולב, ובאתר התחלתי לכתוב כל שבוע על משהו אחר. פעם אחת על איך לבדוק שמן, פעם אחת איך לבדוק מים, איך להחליף גלגל, איך כל מיני דברים כאלה, בסיסיים, חלק יותר בסיסיים, חלק פחות, וראיתי שככה יש תגובות ממש ממש טובות. האתר הפך לסדנה, שמלמדת על הכלי בו אנחנו מבלים הרבה זמן, אבל יודעים, ובעיקר יודעות עליו מעט. והיו הרבה נשים שהגיעו ואמרו שהם בחיים לא יצליחו לפתוח גלגל למשל, וראו שהן יכולות, וזה נורא כיף. ובזמן האחרון התחילו גם להגיע אנשים ככה קצת יותר מבוגרות, וזה עוד יותר כיף. פעם המצבר עלה ולא ידעתי מה לעשות, ופעם היה לי פנצ'ר וגם לא ידעתי מה לעשות. ואז חשבתי באמת, אמרתי, אני חייבת להכיר את האוטו שלי, לראות מה קורה, אולי אני יכולה לעזור לו בשעת מצוקה. בתוך הסדנה, המשתתפות דווקא קולטות את הדברים בקלות. זה שאר העולם שמתקשה להבין. הלכתי להתראיין לאיזה מקום, אז הם רצו שאני אחליף גלגל בשביל התמונה. ואז היה שם הצלם, והוא אמר לי, אז אני אפתח את הברגים, אני אסדר את הגלגל, ובשביל התמונה תעשי ככה. אז אמרתי לו, אבל אני באה כדי להראות שזה אפשרי, מה הקטע? אז אמרתי, לא, אני לא מאמין שאת יכולה. אבל בשביל זה באתי. את רואה פתאום מישהי בגיל של אמא שלך, או כמעט בגיל של סבתא שלך, ואת רואה אותה לומדת דברים פעם ראשונה, ואת מרגישה שכאילו את באמת עושה איזה שינוי, שאנשים כבר לא חושבים שרק דברים יכולים לטפל ברכב. אז זה ממש כיף לראות את זה.